אמרנו, חנפים, שקרנים, ליצנים, שספרי לשון הרע, כל ארבעה כיתות לא מקבלות פני שכינה, אבל השקרן נאמר, דובר שקרים לא ייקון לנגד עיניי. שקר, אמר מסכת שבת, שקר, אומרת, אמר, האמת, קושטה קאה, האמת עומדת, יציבה. תראו את האותיות של אמת, א', האות הראשונה של האותיות, מ', האות האמצעית, ת', האות האחרונה. תראו איזה יופי. ממש שלמות. טק, טק, טק. עוד, אומרת הגמרא, תראה, האות א' יש לה שני רגליים. האות מ' יש לה רגל אחת רחבה, והאות ת' שני רגליים. קושטה קאה, שקרה לקאה. השקר לא עומד. שקר, איך כולם רגילים להשתמש היום במושג הזה? לשקר אין רגליים. שקר, תראו שין, רגל אחת. קוף, רגל אחת. רש, רגל אחת. אין לו רגליים. סוף האמת להתגלות. סבא שקר, עוד מעט אמת. הקדוש ברוך הוא לא אוהב שקרנים. מידת האמת היא מידה נפלאה. אדם שמתרגל להיות איש אמת, הוא לא אמיתי רק כלפי האחרים, אלא גם עם עצמו. אנחנו לצערנו הרבה משקרים את עצמנו. אני מדבר על עצמי. הרבה משקרים את עצמנו. מנסים לחלום חלומות שכאילו אנחנו ואנחנו ואנחנו, אבל האמת, שאנחנו לא שם. מנסים אולי להציג את עצמנו באור מסוים, ואנחנו בכלל לא נמצאים שם. מנסים להרשים, מנסים... זה כל כך כואב. זאת, אם אתה מתבונן עם עצמך, בפרט ביום כיפור, ואתה... אתה מרגיש כל כך רע, אתה אומר, בונו שלנו, איזה שחקן אני? אפילו בבימה עוד לא המציאו כמוני. אני מנסה להתייפייף ולדבר כל מיני מילים כשמתאים לי בשביל להראות לאנשים, אבל בחדרי חדרים... איי, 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 אנחנו אומרים בבוקר לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר כבגלוי. בסתר כבגלוי. זה אמת. אם בסתר אתה לא עושה, אז אתה שקר. הוא מודה על האמת. ודובר אמת בלבבו. אתם יודעים מה זה בלבבו? לא דובר אמת בפה, אחד בפה ואחד בלב. שלם. פה ופה. תוכו כברו. תוכו כברו. מה מוציא? זה מה יש בפנים. הוא לא צבוע. הוא לא אומר מנוח לו, אלא מה צריך לומר. הוא אמיתי. איזה כיף זה. שאתה יודע שזה שמולך, אין לך מה לחשוד. זה בן אדם, 100%. שהוא אמר מילה, אפילו יאבין לכל חללי דעלמה, לא משנה בדיבורי. אפילו יביאו לו כל און שבעולם, הוא לא ישנה דיבורו. הוא אמר מילה, הוא עומד בה. איזה כיף זה להתנהל עם אדם כזה. תגידו לי, כמה זה נפלא. אתה יודע, בוא הנה, זה, לאדם יש לו מילה. הוא אומר לך, אני בא ב-11, בא עוד שבועיים. הוא בא ב-11, אבל עוד שבועיים. הוא בא. מה, באתי ב-11? כן. טוב, שהוא לא בא בחודש ה-11. ירחם השם. אין לו פיהם דיבר שווי מינם ימין שקר, זה נאמר על הגויים. עם ישראל, כולו זרע אמת. אמת. תיתן אמת ליעקב. זה השורש, זה המציאות שלנו. אסור לנו להיות חס ושלום מחליפים את הדיבור. הגמרא אומרת, יש דבר שנקרא במשנה במסכת בבא מציעה, פרק אלו מציאות. יש דבר שנקרא כלי אנפוריה. כלי אנפוריה. מה זה כלי אנפוריה? אין פה ראיה. זה כלים חדשים שלא שבעתן העין. אומרת הגמרא, למי מחזירים אותם? אתם יודעים מה זה? זאת אומרת, כלים חדשים אין בהם עדיין סימן. הרי בשביל להחזיר אבדה, צריך סימן. אמר אבדה ולא אמר סימניה, אין מחזירים לו. צריך להגיד גם את האבדה וגם את הסימנים. מה לאבד לך? ויגיד, אוקיי, מה הסימן? צריך שיהיה סימן אמיתי. אמר שבמחרוזת של דגים יש 5 דגים וזה דרך הציידים? זה סימנה דשווין קורא לזה הגמרא, לזה לא שווה כלום. צריך שיהיה סימן שיש בו שינוי. אפילו חתיכות של בשר. התלת הקרנטה, יש סימן. דג נשוך הגמרא מביאה ראיה. זאת אומרת, מציאות צריך להיות משהו שאני יודע שזה שלך, שאתה לא משקר. והגמרא אומרת, הדרוש אחיך אותו, חייב אתה לדרוש אותו עם רמאי הוא. התורה מצווה אותי לבדוק. עם אותו אחד שבא להגיד שהחפץ שלו, אולי הוא שקרן? אז תבדוק אותו. יופי. אומרת הגמרא, מה יקלה אנפוריה? כלים חדשים שלא שבעתן עין.
זאת אומרת, רבותיי, זה כלי חדש, שעדיין העין אפילו לא התרגלה בו. ואין לו סימן. מה הדין של הכלים הללו? אומרת הגמרא, אין מחזירים אותם אלא לתלמיד חכם בתביעות עינה. זאת אומרת, בא תלמיד חכם, אתה רואה אותו שהוא תלמיד חכם, ואתה אומר לו, בבקשה, מה עבד לך? עת. הוא אמר רק את העבדה, הוא לא אמר סימניה. טוב, כך תראה אותו, תגיד לי, זה שלך? לא. כן, אמר כן, תן לו. מה זה? אולי הוא סתם אומר שזה שלו, שקרן. ראה עת עם זהב, משובץ יעלומים. אז אנחנו חושבים עת. אולי זה עת של חשוורוש. שווה 5 מיליון. אתה יודע מה זה עת של פרסי? עד שהוא רואה אור לכתוב צ'ק? זה לא פשוט. זה עת של חשוורוש. 5 מיליון שקל. בא הוא, שלי. אתה בלב שלך, שלי. ההלכה אומרת לך, תחזיר לו. שואלת הגמרא, איך ידה מתלמיד חכם להדור לעבדת בתביעות עינה? מי נקרא תלמיד חכם? מה, מי שיש לו זקן? גם לבלדן יש זקן. אז מה, אני אחזיר לו? מי? מה, חליפה ארוכה? אבותיי, זה לוקחים, אפשר לקנות בבני ברק גם ביד 2 בשקל וחצי. מה, יש לו גרטל? שטריימל? אוכל קיגל? מה? מה הקריטריונים? מה זה תלמיד חכם? תקשיבו טוב רבותיי מה אומרת הגמרא. דלה משנה בדיבורי. שמעתם? הפה שלו אמיתי. בחיים הוא לא משקר. ושלוש דברים אומרת הגמרא מותר לתלמיד חכם משקר. בפוריה, במסכתה ובאושפיזה. מה זה פוריה? איפה ישנת הלילה? מסכתה, סיימת את השס? מותר לך לשקר. מה, אני עכשיו אתגאה? הכרה לך. פעם אחת? פעם אחת, מה את רציני? פעם שאלו מישהו, סיימת את השס? אמר, כן, חצי. אמרו לו, איזה? אמר להם, איזה שאתה רוצה. לא הבנתי, מה? אני אעזור לי השם. איזה חצי שאתה רוצה? הוא סיים את כל השס. פוריה, מסכתה והושפיזה. הושפיזה, אצל מי תערכת? אסור לספר. תשמע, הייתי אצל פלוני, וואי, איזה שבת, מזמין אותי. וואי, איזה אוכל, חבל לך על הזמן, בית מלון פרייר. מברך רעהו בקול גדול בבוקר השכם כללה תחשב לו. מה זה אומר? יקפצו עליו מלא אנשים. אני שזה לא מעלה, יבואו יקפצו עליו. אני בא לך שבת, אחרי שבת. מי פרסם אותי? בוא נ... זה הלך אמר לכולם. מה אתה? שתוק! רבותיי, תקשיבו טוב. יש גמרא, יש מיד... איפה זה מופיע? כמדומני במסכת חולין, הגמרא אומרת. מי זה נקרא תלמיד חכם שמחזירים לו אבדה בתביעות עין? זה הרואה טרפה לעצמו. אתם שומעים מה כתוב פה? אתם יודעים על איזה אמת מדובר פה? אתם יודעים, בן אדם בא שחט פרה, שוקלת 700 קילו. אתם יודעים כמה כסף זה? בוא נגיד, נגזים ונאמר 25,000 שקל, אני מגזים למטה, בטח זה עולה הרבה יותר. שחט אותה. בא לרב, כבוד הרב, תבדוק לי את הריאות בבקשה, תסתכל, יש פנצ'ר ב... בפנימית או אין פנצ'ר. מנפחים, שמים בתוך דלי עם מים ורואים זה מבעבע או לא. יש גם סריחות שאף על פי שזה לא מבעבע, אם יש סריחה שאנשים לא מבינים מה זה בשר חלק. מה זה חלק? נגעתי בו, הם חוספס, עבדו עליי. בשר חלק בראשו דבר, רבותיי, שהריאות נקיות. יש דבר שנקרא סריחה. מה זה סריחה? אם נכנס לבהמה היא אכלה, פרות אוכלות, אתם יודעים מה זה, אוכלות לפעמים מסמרים. נכנס למסמר, בתוך הריאה עשה חור. כשהיא נושמת, עכשיו טרפה, אתם יודעים, גמרא אומרת, טרפה לא חיה 12 חודש. זה טרפה. יש לה נקובת הוושת, נקובת הגורגרת, מי שלמד מסכת חולין יודע. אז ממילא, נהיה לה חור בריאה. עכשיו, כשהיא נושמת, יוצא מהריאות ריר, יוצא ריר, יוצא ריר, יוצא ריר, ולאט לאט זה נהיה כמו מדבקה של פנצ'ר, נסגרה הריאה. האם סריחה כזאת, כשר או פסול, סריחה ניתנת בציפור, לא ניתנת, בקיצור, סיפורים, מלא דינים, אני לא עכשיו הולך ללמוד אתכם לכל טרפות. אבל מה? חלק? אין סריחות בכלל. לדעת הרמה, כשר, יש כשר, יש סריחות מותרות, סריחות אסורות, אנחנו הספרדים, שיהיה הכל טרף, שכל אחד ידע גם הלכה מפה. ספרדי שאוכל בשר כשר, הוא אוכל טרף. צריך חלק. חלק, בית יוסף, זהו זה. למה אם לא? אתה בצרות. אתה אוכל טרף, לדעת מרן השולחן ערוך, אתה אוכל טרף. אוקיי,
עכשיו, בא החכם הזה, זה בעל החכם. כבוד הרב, מסכן, רועד. אתה יכול לבדוק לי את הריאות? לא, הוא מנפח, סם. ראיתי פעם דמני אחד. הוא בא לבדוק אצלו, אומר לו, ברוך מקדש עמו ישראל. זה טריפה. ברוך מקדש עמו ישראל. המקום ימלא חסרונך. סדת פרה. תראה איזה מחמד אחד תמכור לו את זה. אתם יודעים, פעם מרן הרב עובדיה אמר שהיה בעיה בהלכה. באו לערבי, אמרו לו, תשמע, אנחנו עושים איתך עסק. אם הפרה יוצאת טריפה, תיקח אותה אתה. ואם היא יוצאת כשר, אנחנו ניקח. אמר בתנאי אחד, לפני שאתה שוחט, חייב להגיד לפי דת שלנו, אללה הוא אכבר. כי זה הברכה שלהם. השם הוא גדול. אומר לו הרב, בסדר, אבל אני קודם אני אגיד אללה הוא אכבר, אחרי זה אני אברך, ואחרי זה אני אשחט. הרבי אומר, לא! אומר לו, למה? אומר לו, זה הפסק. שמעתם? ערבי עם שולחן ארוך, עם שולחן הפוך. אז עושה איתו הסכם. בסדר. אבל אתה הולך לכם אחד שאין לו הסכם, אין לו ערבי, אין לו כלום. הלך הפרה, אין לך מה לעשות איתה. מאכילה לכלבו, מה יעשה איתה? מבלה, הלך. בא לרב, הרב אומר לו, משתתף בצערך ידידי, המקום ממלא חסרונך, זה טרף. אתם יודעים להגיד למישהו אחר טרף, זה קל. כשזה הפרה שלו, זה הפרה של הרב. זה כבר מתחיל להיות יותר מסובך. הוא שחט, והוא מסתכל, והיצר אומר לו, בוא, אתה רוצה להפסיד פה עכשיו 30,000 שקל, ואתה לא אומר לי? נראה לי זה טוב. זה נראה מצוין דווקא. לא, זה בסדר. ודובר אמת בלבבו, זאת אומרת, זה מי זה תלמיד חכם שמחזירים לו עבדה בתביעת עין? שהוא כזה בן אדם ישר, הרואה טרפה לעצמו. טרף. וואה. אתם מבינים, רבותיי, על מה מדובר, על איזה סוג אמת מדובר כאן? שזה לא משנה מה לא יהיה ומה לא אפסיד, את האמת אני לא אחליף. לא משנה מדיבורי, אפילו יאבין לי כל חלל לדי עלמה. אפילו יחמלו את כל חלל העולם בכסף, הוא לא ישנה את דיבורו. אמת? נגמר. כמה בעיה יש לנו עם הסיפור הזה של אמת? וואה. ביום יום זה בלי סוף. זה בעבודה, זה לבעל הבית, זה לפועלים, זה לאישה, זה לילדים, זה לשכנים. פעם, כשהייתי ילד, אני אומר פעם, וזה נראה לי כאילו זה היה אתמול. אז המורה אמר לי פעם, שהגעתי לכיתה ונבהלתי להגיד לו למה איחרתי לכיתה, אז באתי ל... אז הוא אומר, עצור. אני אגלה לך סוד. אתה רוצה לשקר? תדע לך, האמת זה השקר הכי טוב בעולם. תגיד את האמת. אל תפחד מאף אחד. אתם יודעים, כשבן אדם בא ואומר אמת, מה, תכלס, אני אגיד לך את האמת? אני אגיד לך. אני לא בסדר. תגיד. אדוני המורה, מה אני אגיד לך? כל יום נקרא לי המנעל, נקרא לי הצרוך, נקרא לי פה, נתקעתי שם, נפלתי בשלולית, אחד יחד בגדים. תחפש תירוצים, בלבל תורה. אגיד לך את האמת, אלא הייתי עצלן. כשאתה אומר את האמת, הוא גם אין לו מה להגיד לך, כי הוא לא יגיד לך. טוב, שתדל פעם הבאה, תעשה צרות, אה? תראות. עכשיו התחיל חקירות, ויתפוס אותך על שקר. שילמה. לומר את האמת, רבותיי, דעו לכם, זה המתנה הכי גדולה בעולם. תיתן אמת ליעקב. יעקב אבינו, זה סמל שלו, זה אמת. יעקב אבינו מייצג תורה, תורה מייצגת אמת. אדם צריך לדעת שברגע שהוא מספר שקר, הוא מתרחק מהקדוש ברוך הוא. דובר שקרים לא ייקון לנגד העיניי. החפץ חיים אומר, תראה, רק במצווה הזאת התורה נקטה תרחק. מדבר שקר, תרחק. הסבירו בספרי החסידות, מדבר שקר, על ידי דיבור שקר, שקר תרחק, אתה מתרחק מהקדוש ברוך הוא. המושג הפשוט בתורה זה מדבר שקר תרחק, תתרחק מכל שקר. אל שקר.
ורח, תתרחק. אבל יש מושג רבותיי של מדבר שקר, לכל דיבור של שקר, תדע לך, תרחק, אתה מתרחק מהבורא. יעקב אבינו, הסמל שלו זה אמת. יעקב אבינו יוצא למסע לא פשוט. יעקב אבינו יוצא למסע, אולי אפשר לקרוא לו מסע בלתי אפשרי. אח שלו עשיו מפחד לגשת לביתו של לבן הרמאי. הוא יודע כמה הוא רמאי, והוא יודע כמה הוא אכזר, וכמה הוא שקרן, וכמה הוא... כמה האיש הזה לא טוב, בקיצור. הוא מכף רגל ועד ראש רק רע. המילה לבן, זה השקר הכי גדול בעולם. הוא הכל חוץ מלבן. הוא נבל אולי. הוא לא לבן, הוא שחור משחור. השם שלו בעצמו הוא שקר. אם תיקחו את האותיות שקר, תראו שבתוך האותיות שקר יש את השקר הכי גדול. מה? שין, קוף, רש. מה הסדר האמיתי? קוף, רש, שין. שמתם לב? השקר עצמו הוא שקר. לבן עצמו, השם שלו כבר שקר. זה לבן? הבן אדם הכי שחור שיכול להיות בעולם. יעקב, הנה הוא יוצא למסע שאח שלו עשיו, עם כל הבריונות שלו ועם כל התככים, מפחד לגשת לבית הזה, לקחת את הבת הגדולה של לבן שקראו לה לאה, כי כולם היו אומרים, שתי בנים ליצחק, לרבקה. שתי בנות ללבן, הגדולה לגדול והקטנה לקטן. גדולה לגדול זה לאה לעשיו, קטנה לקטן זה רחל ליעקב. נו, עשיו נראה לכם מישהו שמבטר על משהו? עשיו לא מבטר על כלום, מה אתה? לך תיקח תשתך. עזוב אותי, לא מתקרב לשם, הבן אדם הזה, פרק אותי, אין לי עסק. יעקב לא מפחד ממנו. אם יעקב פחד, זה היה רק דבר אחד. פחד לא להתלכלך באבון ועבירה. רבותיי, בואו ניקח את הדוגמה הזאת של יעקב, הבינו שהוא סמל האמת. סמל האמת. איפה הקדוש ברוך הוא שם אותו? בסמל הכי גדול של השקר. לאן שולח אותו הקדוש ברוך הוא? ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. לאן הוא הולך? לחרן. אחי, מאין אתם? מחרן. הידעתם את לבן בן נחור? ויאמרו, ידענו, וואו, ידענו. מי לא ידע? זה המדרוב הכי גדול בעיר, מי לא יודע מי זה? זה כמו תביא היום שם של העבריין הכי גדול בארץ. אתה מכיר אותו? אתה עושה צחוק. מי לא שמע על המעללים שלו? זה בן אדם שידו בכל ויד כל בו. זה בן אדם רע מעללים. לבן היה קמצן. שלא תבינו רבותיי, לא טוב. לבן היה שקרן וקמצן ברמות שאין דברים כאלה. הוא לא היה מסוגל שאף אחד ייהנה ממנו כלום. הוא היה יכול ליהנות מכולם, אבל הוא בעצמו לתת לאחרים, הוא ימות ולא ייתן. אין מצב שהוא נותן ממה שיש לו לאחרים. המדרש מספר שתמיד כולם היו יושבים לשתות. ערה, קוניאק, שותים יעקב, יין, ערה, קוניאק, ויסקי, בירה, שותים. קצת מזות, אתם יודעים, ועם זיתים, ועם איזה כל מיני קרקרים עם צומצום, מביאים דג מלוח עם כיס בשיניים. מביאים כל מיני דברים ככה, עם ערק ויושבים, והמלך והמן ישיבו לשתות. תמיד כולם היו מזמינים, ערק, הכל מזמינים לכולם, וכולם באים לשתות ובתוכם לבן. היחידי שאף פעם לא מזמין את כולם זה לבן. הם יודעים, הוא לא מסוגל לתת. טוב? הסכימו, אין מה לעשות. זה לבן, מה לעשות? והיה היום רבותיי, יום אחד החבר'ה החליטו לטפל בלבן. מה עשו? לקחו משלו, בלי שהוא ירגיש, וקנו בקבוק אחד של ערק. נתנו לכולם לשתות, וגם לבן, גם הנבל הזה בתוכם, לבן. הוא בא לשתות, תתארו לעצמכם מה זה. הוא מנסה לשתות ולא לא מצליח לבלוע. לא עובר לו. הוא אומר להם, תגידו לי את האמת, מה עשיתם? לקחתם מהכסף שלי? אמרו לו, כן, אמרו להם. לא עובר. אתם מבינים על מה אני מדבר? אתם מסוגלים לקלוט כאילו על מה אני מדבר? פעם אחת לבן אמר, עשיתם לי ככה, אני אראה לכם פעם הבא מה זה. תשמעו, שהוא מחזיר, הוא מחזיר. הוא מחזיר בריבית. יום אחד הוא אמר להם, חבר'ה, חזרתי בתשובה. מאז שהדוס הזה יעקב הגיע אליי, זהו. מה? היום כולם, מי שאתם רואים תקראו לו עליי, כל הסעודה. כולם שמשפים את העיניים, שפים את האוזניים. אתה יכול לחזור עוד פעם? הוציאו כיסה מאוזניים, עושים ככה. מה? לבן, אין מצב. חבר'ה, אתם לא מבינים, הכל עליי. On the house.
יופי, לבן התחיל גם לדבר אנגלית. תבח שמו לעד. טוב. כולם נכנסים, אוכלים, בואי נהם, לא מאמינים מה קרה לאיש הזה. אומר להם, חבר'ה, תאכלו! היינו בטוחים שהוא הסתכל עלינו, שהוא לא נוכל. משלכם אתם אוכלים! בואי נהו, נהיה מכניס הגדול, איזה מכניס אוכלים, כמו אברהם אבינו. רק שלא יעשה אקדח בארבע קירות פה. איך תדע, יביא קונגו, יוריד את הקיר פה, יעשה ארבע פתעים. הוא יפתח לכם את הראש, הוא יפתח לכם. הם אוכלים, שלכם אתם אוכלים, שלכם אתם אוכלים. באים לצאת, ללכת הביתה. אתם יודעים, נכנסים הביתה, בזמנה מורידים את הנעליים, מורידים את המעיל, תולים בחוץ. איפה הנעליים? איפה המעיל? אמר להם, אמרתי לכם, משלכם אתם אוכלים. מכרתי את הבגדים שלכם, קניתי לכם אוכל. לא אמרתי שמשלכם אתם אוכלים, תגיד, אתם סתומים. לבן לא מזמין אף אחד. לשם הולך להיכנס יעקב אבינו. רבותיי, איש של שיא האמת הולך להיפגש עם שיא השקר. אתם מבינים על מה אני מדבר? זה מטורף. בואו נשאל למה. ריבונו של העולם, תגיד לי, זה אמור להיות איש שיא האמת, חתן של שיא השקר? למה? למה? אתם יודעים למה? אנחנו בחיים שלנו מתלוננים על הרבה ניסיונות ועל הרבה קשיים ועל הרבה דברים. למה דווקא אני צריך להיות פה? אני לא מתאים לפה. אני אשאל אתכם שאלה. יעקב אבינו, הייתה לו קושיה או לא? אני חושב שזו הקושיה הכי גדולה בעולם. ריבונו של עולם, אני איש השיא האמת, שמת אותי בשיא השקר? כן. כן. אני אשאל אתכם שאלה, אם אני רוצה לקחת מישהו שילחם במישהו, את מי אני אקח? את האחד הכי חזק שמתאים לנושא הזה. יש מישהו יותר מתאים ממך שאתה שיא האמת לעמוד מול השקר ולנפץ אותו? זה יעקב אבינו. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, נולדנו בעולם הזה כדי לעמוד בניסיון. כדי לשבור הרגלים, כדי לשבור חשקים, כדי לשבור דברים שהלב נוטה עליהם ואומר, רגע, מה אכפת לך? זה שקר לבן. בחיים שלא שמעתי את המושג הזה, ואחד מי שאומר לי, הרב, מותר לעשות שקר לבן? אמרתי, מה זאת אומרת? אתה כותב שקר, אתה צובע אותו בלבן? מה זה? מה זה כל השטויות הללו? מאיפה המציאו את זה? מה זה שקר לבן? שקר הוא שקר, ואמת היא אמת. ומי שדובר אמת, רבותיי, לא מפסיד. צריך ללכת איתה ועד הסוף. ולא לשקר. כי תדע לך, כשאתה משקר, אתה מתרחק מהקדוש ברוך הוא קודם כל. וכי תדע לך שאתה משקר, אז אתה נעשה הפוך ממי שאמר והיה העולם. ובוא תדבק, עשית בדיוק את ההפך. התרחקת, תרחיל את המרחק מהבורא. אמת. ורבותיי, מי שמודה על האמת, אז הוא מקיים את כל המצוות. המדרש מספר מעשה באבא אחד שהיה לו בן רשע מרושע. לא היה עבירה שבעולם שלא היה עושה אותה. לפני שמת אבא שלו, קרא לו, אמר לו, בוא נבני. אמר לו, כן אבא, אבא אני אוהב אותך, אבא, אל תמות. אמר לו, אל תמות. אם היית אלוקים, יכלת להגיד את זה. אבל יש גזרה, וזה מה יש. נגזר על אדם הראשון למות, זה לכל הדורות. זה עולם, ככה לעולם כמנהגו נוהג, דור הולך ודור בא, והארץ לעולם עומדת. הילודים למות והמתים לחיות. אמר לו, יאי בני, יש לי בשבילך בקשה אחת. אבא, מה תגיד אני עושה? לא מבקש ממך הרבה. לא אומר לך, תחזור בתשובה, תהיה דוס, לא, לא, לא. דבר אחד, אל תשקר, רק אמת. אבא, אבא זהו, זהו, עליי, נשבע לך. אוהו. אבא זה מת. זה היה עושה כל עבירות שבעולם. בא לגנוב, הוא פתאום חושב, רגע, אם אני אגנוב, ישאלו אותי מאיפה זה, אני צריך לשקר. אני יכול לגנוב. בקיצור, המדרש מונה שם את כל העבירות שהיה עושה לא הצליח לעשות. וחזר בתשובה שלמה. מי שלא משקר, לא יכול גם לשקר את עצמו. הוא לא יכול גם לעמוד בשקר לפני הבורא. אם אני איש אמת, הרי בתורה צריך כתוב שצריך להניח תפילין, איך אני לא אניח. אם אני איש אמת, הרי בתורה כתוב שצריך לברך ברכת המזון, איך לא אברך? הרי אני משקר פה את עצמי, משקר את הבורא. אני עומד כאן בפרדוקס נורא והיום, אני לא יכול ללכת נגד האמת, מול האמת. אדם לא יכול לשקר את עצמו, לא יכול לשקר את הבורא. אז זה מוביל אותו לכל החיים ליושר. העצלות. יכולה לגרום לאדם שטויות והבלים מפה ועד אחר כך.
לפעמים אדם מתעצל לעשות משהו, אז הוא מורח את עצמו בשקרים, כל מיני תירוצים. תכלס, מאחורי זה מה מתחבא? שקר. אתה משקר את עצמך. תראה, לא יכלתי, את מי אתה משקר? תגיד לי. אם ראית גנב ותירץ עמו. כך כתוב בתהילים. אם ראית גנב, ולרשע אמר אלוהים, מה לך לספר חוקיי? ותישא בריתי על יפיך. אם ראית גנב ותירץ עמו, ואם מנאפים חנקך. נכון? מה זה אם ראית גנב ותירץ עמו? כל גנב תירוצו עמו. יש לו תמיד תירוץ. למה גנבת? שלמת הכנסה, אחי, מה? עכשיו קשה. מה, למה גנבת? אחי, מתן בסתר, הכפה אף, אני מזכה אותו. קום שיט, הוא דואג עכשיו לאשתי ולילדים. מה, לא, זה לא מצווה? אני פנל עליו, שהשם יצליח אותו. זה גנב אדמו"ר. זה אין דברים כאלה. אבל אתה שקרן, כי אסור לגנוב. אז מה אתה מורח את זה בתירוצים? העצלות של האדם לפעמים לעשות מצוות זה תירוצים. אתה שקרן. תשמעו, מישהו סיפר לי שמה שעבר סיפור, אהבתי אותו. תשמעו כמו אמיתי. אולי איזה אחד עצלן, עצלן מת. לא זז. הוא יכול לשבת 20 שעות לא לזוז. לא לזוז. יום אחד הוא הלך, לא יודע איך זה קרה לו, אבל מישהו שיגע אותו, בוא לים, בוא לבריכה, בוא לבריכה, עזוב אותי, איזה בריכה אתה, שהוא גם בסוף בא לקח אותו בתנאי שתיקח אותי עם האוטו ותוריד אותי קרוב, שאני לא אלך הרבה בקיצור, הגיע לבריכה, קפץ למים, מה עשה? שחיית גב, הוא שוכב, נרדם במים, גם שם הוא יושן עם הבון הזה. פתאום מישהו קפץ למים, התחיל לטבוע, טובע, בולע חצי, בלע חצי בריכה, לא יודע, ברך ברכת המזון, ברך דיין האמת, מה יברך? הוא עושה ככה, פתאום מרגיש רגל. בואי למה אתה מעיר אותי למעבוד? לא מעיר אותך. ואתה הצלת אותי, הוא אמר לו. אתה הצלת אותי. אחרי שאני חייב לך את החיים שלי. אמר לו, אתה חייב לי כלום, לך, אתה מפריע לי לישון, עזוב אותי. אני רוצה לקנות לך מתנה. אל תקנה לי כלום, לך מפה, אתה לא מבין, עזוב אותי, לא מכיר אותך, לא ידעתי שתפסת לי את הרגל. ובכלל אני מרקוס עליך שתפסת לי את הרגל, חבל שלא מת איתה, אתה הפסחת לי לישון. היית מת על קדושת שמי. מי אתה בכלל, אתה מפריע לי לישון, אתה משוגע? אני אקנה לך מתנה. הוא אומר לך, לך, אדוני, לך. לא, אני חייב לקנות לך מתנה. אני משגע אותו, אומר אותו, בואי נו, אתה רוצה לרדת? אתה יודע מה תקנה לי מתנה? מה אתה רוצה? אבל אתה תבין מה שאני רוצה? אומר לו, כן. אני רוצה סוס. בסולם וצפרדע. אולי זה משוגע לגמרי, זה סוס, בסולם וצפרדע. סוס. למה אתה צריך את זה? הנה עוד פעם הוא משגע אותי. אמרתי לך, תן לי לישון. עכשיו אתה רוצה לשגע אותי? לך! טוב, אני אומר לך ותעזוב אותי. תביא לי את זה או לא? תביא לי. תראה, סוס. אני מאוד עצלן ללכת. אני יושב על הסוס. אבל סולם, אתה יודע, אני מאוד עצלן. איך אני אעלה עליו? זה סולם. אמר לו, טוב, אבל שמה צפרדע. אומר לו, מה אתה חושב שאני אעשה ככה כל הדרך? אז תעשה כל הדרך, ו... עצלן, מת. אתה רוצה להיות עצלן? תהיה עצלן. אין משהו שיכול להוביל את האדם בחיים שלו יותר מאשר השקר לעצלות הכי גדולה בעולם. השקר מוביל אותך לעצלות. תפסיק לשקר. אתה עצלן, אז אתה משקר. לא! שאל את עצמך, אני אמרתי לכם פעם, רבי זושה מהניפולי, כי מדמן זה היה הוא, רבי למלך מניזנס, אחד מהשניים. הוא הלך בלילה לישון. אצלם לא הולכים לישון, הם היו נופלים לישון. הם כבר היו גומרים, לומדים עד שהם היו נופלים. אז שהוא היה ככה במיטה, פתאום הוא הרגיש שהוא ממש מרגיש שהוא חייב ככה לקחת קצת טבק. הוא בא לקום, אבל כשהוא בא לקום, הוא פתאום שאל את עצמו, רגע, מה זאת אומרת, מה, אני אקום בגלל תאווה? מה, אני כזה בעל תאווה? אני אקום מהמיטה של הריח טבק? לא קם. אחרי זה הוא אמר לעצמו, רגע, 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 אולי אתה שקרן. תשמעו איזה יופי. אולי אתה שקרן ואתה בסך הכל עצלן, ללכת עד טבק, אז אתה מתרץ את זה בתירוץ, שזה תאווה. אתם שמעתם איזה פלפול הוא עושה עם עצמו? אם אני אקום לטבק, מה, אתה קם בשביל תאווה? ואם אני לא אקום, אולי אני עצלן סתם, אז אני מתרץ את זה בתירוץ, טי וטי וטי, ולכן אני לא קם, כי אני עצלן לקום. אתם יודעים מה עשה? אמר, אתה יודע מה, יש לי פתרון. אני אקום, אלך עד הטבק, ולא אריח את הטבק, ואחזור לישון. ואז הכל אמיתי. אם אני עצלן, לא עצלן, הלכתי על הטבק. ותאווה, לא נתתי לה, אני אצליח אותי, וחזר לישון. אתם מבינים על איזה סוג של חשיבה? פשוט מטורף. אבל זו היה המציאות של האנשים האלה. הם כל הזמן בחנו את עצמם. אני באמת אמיתי או לא אמיתי? אני משקר, אני לא משקר. אל עצמי, אל עצמי, אל עצמי, כן. זה יעקב אבינו. אבל אתה יעקב אבינו מגיע למקום של השקר הגדול ביותר.
מה יותר נוח, רבותיי, וכמה זה כיף, כמה זה טעים, לשקר, שאתה יודע שכביכול יש לך היתר. ומדי יש היתר לשקר, היצר רע לך. בוא'נה, זה שקרן זה. זה מצווה לשקר אותו. הוא בעצמו שקרן, כמו שכאלה אומרים, הוא גנב, מצווה לגנוב ממנו. איפה כתוב המצווה הזאת? גונב מגנב פטור. למדת פעם בחיים שלך באמת מה זה? גונב מגנב פטור מכפל, חייב בקרן, זה אפילו לא מתחיל. אין מושג של גניבה מותרת או שזה מצווה, בעולם לא. אין דבר כזה. יש כאלה חושבים שמותר לגנוב מגוי. בן איש חי כותב שלגנוב מגוי זה יותר חמור מלגנוב מיהודי. כך כתב בן איש חי. גניבת גזל עקום אסור. טעות עקום מותרת. מה זה טעות? הלכת לתת לו, הוא לא יודע לספור עד 10. נתת לו 100 שקל, אמר לך 30, שזה עולה 30, נתת לו 100, החזיר לך 90. מה שלם? שלם, שלם. תבוא כל יום. מה שאפשר לעשות לך עסקים כל הזמן? צריך משהו ב-100,000 לקנות ממך. זה 110, 100 שקל זה לא... זה יצא הרבה יותר יפה. אם זה יהיה מיליון, זה בכלל. טעות עקום מותרת. גזל? אסור. אז צריך לגנוב אותו. בן ישחק כותב שמי שגונב מגויים, כך מביא משם רבנו הארי, זה הרבה יותר חמור. למה הוא אומר שברגע שיהודי גונב מגוי, הוא גורם שלמעלה בשמיים שר אומות העולם יש לו רשות לגנוב את השפע של עם ישראל. כך מסביר רבנו הארי. מה אתה גונב? לגנוב אסור. אז יש קטע שאנשים כביכול, הוא שיקר אותי, אני אשקר אותו. תגיד לי, בגלל שהוא אכל חזיר גם, אתה אוכל חזיר? אסור לשקר, וזהו. יעקב אבינו נמצא רבותי אצל השקרן הכי גדול בעולם, והוא נשאר בשיא האמת. איך אפשר, רבותיי, ללכת, יש לך 700 תירוצים למה מותר לך לשקר אותו. הוא גונב אותי, הוא משקר אותי, הוא מחליף את משכורתי, 10 מונים, זה 100 פעמים הוא החליף לו את המשכורת. 100, 10 מונים, כל מונה זה 10, 100 פעם שיקר אותו. 100 פעמים. וזה חמיכה. והטענה של רחל ולאה, מה אומרים, אומרות רחל ולאה ליעקב, שהוא קורא להם השדה אל צונו? אומרים לו, מה? אין נוכריות נחשבנו לו, ויוכל גם אכול את כספנו, הוא אכל לנו את הכסף שלנו, תכלה זה מגיע להם. הוא עבד אצל יעקב, עובד אצל לבן, אצל חמיב, 14 שנה, בשביל לקחת את שני בנותיו, שאחד מהם הוא בכלל לא רצה, שהוא דחף לו אותה בעסקת חבילה. אתם מבינים? 14 שנה, אתה מבין? תאר לך חמיך, אומר לך, אתה רוצה את הבת שלי? תעבוד 7 שנים, נראה מה יהיה. אתה תזרוק אותו מהחלון. אתה דברך על דילת לולב ותזרוק. מי אתה משוגע? היום אתה אומר לחמיך, כמה אתה נותן לי? היית אומר לבן כמה אתה נותן לי? אגיד לך, תעמוד, אני אתן לך כמה שאתה רוצה. מי נותן לך? אתה 7 שנים. ומי זה? זה בן אחותו, שתבינו. הוא גם דוד שלו, והוא גם חמיב. יעני כל הקריטריונים לקבל את כל ההטבות, הוא מקבל את כל הפצצות. תעבוד 7 שנים, אני אתן לך את הבת שלי. עבודך 7 שנים ברחל ביתך הקטנה. שימו לב, כמה דברים יעקב אבינו מונה. ברחל ביתך הקטנה. ברחל. אמר חז"ל, ברחל ביתך הקטנה. יעקב אבינו יודע שהוא רמאי, אז צריך לדבר איתו ברור. רחל, ביתך הקטנה. אם אני אגיד רחל, שיגיע היום אחרי 7 שנים, יביא לי איזה רחל מהשוק. בבקשה, רחל. מי זאת? קוראים לה רחל. מה שמך? אמר לו ביתך. למה? אמר לו ביתך, שלא יביא לו מהשוק. למה אמר לו הקטנה? אמר, מחר יעשה שינוי שם. יגיד, לא, זאת הייתה לאה, החלפתי אותה, נהייתה רחל, זאת לאה. התחלפתי שמות. אמר לו הקטנה, ועם כל הסימנים האלה, שיקר אותו בסוף. הביא לו את לאה. אנשים עושים כלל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 ל למה? כל הנשים שם עשו לאה, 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 שיעקב יבין. כלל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 ל שקרן, אין דברים כאלה, אני לא זוכר הרבה זמן אם סיפרתי את זה, הגאון מווילנה הידוע. יעקב אבינו אומר ללבן, אותך 7 שנים ברחל ביתך הקטנה, מה עוד אלו לבן? טוב, תיתי אותה לך, מתיתי אותה לאיש אחר. לא, אגרם, מה זה פתאום לבן מדבר, תיתי, פיתי, פיתי, מה נהיה ממנו משוגע זה? מאיזה שפה הזאת, אם הוא פתאום מדבר לי שפה תלמודית? קח, בסדר, מצוין, מה זה טוב, תיתי אותה לך? אומר, תראו כמה הוא היה אלוף, הוא ידע גימטריות.
אומר, יש, אתם יודעים, יש גימטריה רגילה, יש גימטריה קטנה. קטנה זה בלי אפסים. נהיה 400, תף זה נהיה 4. כן? ד' זה 4, גם תף זה 4. למד זה 3, לא 30. בסדר? מורידים אפסים. בואו נעשה חשבון. אומר הגאון מבינה, טוב, טיטי אותה לך. טיטי. בואו נעשה חשבון כמה זה טיטי. תף, תף, 4, 4, ועוד 1, כמה זה? 9. נכון? בואו נעשה חשבון. טוב, טיטי אותה לך. טוב, טיטי אותה לך. מי זה טיטי? בואו נעשה חשבון. לאה כמה זה? למד, 3. א', זה 1, זה 4. ועוד 5, 9. טיטי, 9. לאה, 9. טוב, טיטי אותה לך. את לאה ניתן לך. מי טיטי? אותה לאיש אחר. מי זה? מי טיטי? בואו נעשה חשבון. מם, תף, תף. 3 פעמים 4, כמה זה? 12. בואו נעשה רחל. רש, חט, ביחד 10. נכון? רש זה 2, חט זה 8, זה 10. ועוד למד. הנה, יש לנו ביחד. אותו דבר. אומר, טוב, טיטי אותה לך. מי טיטי? אותה לאיש אחר. איזה רמאי זה. איזה שקרן. בתוך המילים הוא כבר מורח את יעקב. אמרנו, מה, מה אתך מהתחלה? אתה לא שמעת. אמרת לך, טיטי, פיטי, פיטי, טיטי, לא שמעת. אתה איזה בחור ישיבה, אתה לא יודע לעשות גימטריות. אוי ואבוי, רבותיי, כמה שקרן היה. ואחר כך, 6 שנים הוא עובד בצון שלו. כמה לבן הוציא מהכיס? הוציא מהכיס? הוא ימות, הוא לא יוציא מהכיס. הוא לא נתן ליעקב כלום. מה הוא שינם לו? כלום. כשיעקב הגיע ללבן, רבותיי, לבן היה אני. איך שהגיע אליו? ויברך אותך השם לרגלי. כך אומר לו יעקב. מה זה לרגלי? תכף לתלמיד חכם ברכה. יעקב הגיע, פתאום נהיו לו בנים. חזל אומרים, לא היו לו בנים לפני זה. למה? מאיפה הראיה? שרחל באה לדלות מים מהבאר. אין מצב כזה שילדה הולכת להביא מים מהבאר, לדלות מים, אם יש לה אחים בנים. לא היה בנים. ואחרי זה, בני לבן. מאיפה בנים? יעקב הגיע, נהיה לו ברכה. כל מה שנהיה לו התברך. נהיה לו צון בלי סוף. אומר לו יעקב ללבן, לבן אומר ליעקב, אחי אחי אתה ועבדתני חינם? בואי נה, לבן נהיה לארג'. מה, בגלל שאתה אחי, אתה עובד בחינם? צריך לשלם לך משהו, לא נעים. בכל זאת, אתה דתי, אבל לא ישלם לך הרבה, אבל שכר המינימום של המינימום של המינימום. בכל זאת אתה דוס. מה לעשות, דתי? מה אתה מקבל? אומר לו יעקב אבינו, תקשיב טוב. אני לא מבקש ממך כלום. אנחנו רק נעשה הסכם, מה נולד כזה ומה נולד כזה, זה שלך, זה שלי, יקודים, נקודים, ברודים, לא יקנת לזה. עכשיו, בוא נעשה ככה. רבותיי, יעקב אומר נקודים, הוא מחליף לו לעקודים. עקודים, נקודים, ברודים, כל יום שגיע אותו. ולא נותן לו לקחת, רבותיי, הוא לא מוציא מהכיס, שלא תבינו. ואתם רוצים לדעת גם איזה צון לבן הביא לי יעקב כדי שילדו. איזה צון לבן הביא לי יעקב כדי שילדו. אתם יודעים מה המדרש אומר? יעקב רואה צון לבן הנותרות. מה זה הנותרות? כל הצון של בית לוינשטיין. השבורות, אומר המדרש, בלי רגל, בלי יד, בלי אוזן, כל הנכים שאלה אפילו לקחת לעשות מהם נקניק לא לוקחים. אומר לך, זה לא, זה לא אפשר, זה נקניק, רק אפשר לעשות מזה בונזו. לא הולך לנקניק. אתם מבינים על מה אני מדבר? ומזה יוצא ליעקב את כל הצון שיצא לו, ואחרי כל זה מה לבן אומר לו? הבנות בנותיי והבנים בניי והצון צוני. אימא שמך, הכל שלו. אתם מבינים רבותיי על מה אני מדבר? ועם כל זה, מה יעקב אבינו, מה קרה איתו? כשיעקב אבינו אומר ללבן, אומר לו, תראה, זה לי 20 שנה בביתך. 14 שנה עבדתי בשתי בנותיך ו6 שנים בצונך. רחליך ואיזיך לא שיקלו. שום צון לא הפילה. הייתי ביום החלה נחורף וקרח בלילה ותידד שנתי מעיניי. אותה יעקב אבינו שומר בשמירה הכי מעולה. ביום, בחום הימים, הוא שומר על הצון. בלילה, בקרח. אתם יודעים, זה מדבר, גיהנום שם. ביום חם, בלילה קר, הכל קיצוני. גנובתי יום, גנובתי לילה. מיידי תבקשנה, אנוכי החתנה. אין מצב שגנבו ואני לא שילמתי. לא גנבו מעולם, אבל אם לא גובים, אני הייתי משלם. רבותיי, שיא היושר. עם מי? עם שיא השקר. פה זה חוכמה להיות אמיתי. מה חוכמה להיות אמיתי עם מישהו שהוא גם אמיתי? פה חוכמה להתפלל. איפה שאף אחד לא מתפלל. אתה נמצא בעבודה, אף אחד לא מתפלל, ואם תתפלל, תסתכלו עליך. תשע
תשאל את זה שעשה ככה, אם אחרי שהוא ימות הוא רוצה שגם יעמדו ויתפעלו אצלו בהשכרה. מה בטח, מה בטח? השכרה שיבוא עם כיפה, מה אתה עושה צחוק? שמה כיפה? לא, מתים. מה אחרי שמתים שמים כיפה? לא יודע מה זה, זה מרחיק תקינים, כאילו מה? שלא ידבק בך איזה שד של מתים. מה קרה? אותי השבוע, אוי וואי, מה אני אגיד לכם, במוצאי שבת קיבלתי בשורה פצצה לתוך הראש, אני אומר לך, העולם שלכם, שלנו מפחיד, מפחיד, מפחיד. יש אחד מהתלמידים הראשונים שלי, בהתחלה, שהשיעור יהיה לו נשמתו, ניר יוסף בן נעמי, תהיה נשמתו צורה וצורה חיים. אחד מהתלמידים הראשונים שהגיעו לשיעורים ביהוד, סיפרתי לכם עליו הרבה פעמים, שהוא הגיע לשיעור, בחור צעיר היה אז בן, אז היה בן 20, כן, 25 שנה, הוא בגיל 45. הגיע בחור צעיר, יפה תואר, עם עיניים כחולות, חייכן, שחיוך שובב כזה, ראש החבורה. אם הוא מגיע, כל החבר'ה הוא סוחב אחריו. וכך היה, הוא הביא איתו מלא חבר'ה. הוא הגיע לשיעור ישר. אני רואה אותו מאופנת, אחרי השיעור. אחרי השיעור, הסתכלתי עליו כל השיעור, הוא הלך. שבוע לאחר מכן, הוא ניגש אליי. אחרי השיעור, הוא אומר לי, כבוד הרב, אני רוצה להגיד לך, אני באתי לשיעור שלך פעם, שבוע שעבר, מאוד נהניתי. בחיים שלי לא שמעתי מה זה תורה, אני רחוק מזה. אין לי שום קשר. מאוד יפה, אבל לא חזרתי, יודע למה חזרתי היום לשיעור? לא בגלל השיעור היפה, גם בגללו, אבל בעיקר בגלל מה? אמרתי לו, מה? אומר לי, אחרי השיעור, לחצת על יד וחיבקת אותי, כאילו אתה מכיר אותי 20 שנה. החיבוק הזה היה כזה, כאילו, שאלתי את עצמי, בואי נה, מה הוא? מאיפה הוא מכיר אותי? למה הוא כל כך אוהב אותי? זה מה שגרם לי לחזור. אותי הבחור הזה הביא איתו חבר'ה, וכל החבר'ה האלה התחזקו, פילי פלאות. ובן פורת יוסף איזה תשובה עשה, איזה בית, הוא גר בקריית אריאל. יש לו אישה, פילי פלאות, איזה עירת שמיים, איזה אמונה, פתפחת, ילדים צדיקים, פלא. בצי שבת אני מקבל בשורה שניר יצא לטיול ביום שישי בבוקר, ב-11 בבוקר, בבית אריה, שם בשטחים, עם אופנועים, 11-12 חבר'ה, נסע, נתפס לו הגז באמצע הנסיעה, נכנס בסלע, האופנוע אף באוויר נפל עליו והרג אותו. זה היה כל כך קשה לשמוע את זה, זה, זה. אי אפשר להכיל את זה, כאילו, אתה לא יכול להאמין שבן אדם כזה איננו. הוא לא איננו. הוא עבר לעולם שכולו טוב, אבל שאתה לא תראה אותו יותר, כאילו. השבוע ביום שלישי, לפני השיעור ביהוד, נסעתי לבית אריה. אמרתי לאחד הבחורים שם, שחבר טוב שלו, שהוא גם מהחבר'ה, ירון, שמגיע כל שבוע לשיעור, שיבדל לחיים גם עד היום לשיעורים ביהוד, אמרתי לו, ירון, תיקח אותי מחר ביום שלישי, אבל תודיע להם, אני יש לי לימודים, אני לא רוצה להפסיד את הלימודים, אני אבוא במנחה לערבית, אני אלך לכל היום. תגיד להם, שיבוא אחר כך, ב7:30, אחרי זה, שיתרכזו ואני אבוא. בינינו, רבותיי, בית אריה, אנשים כולם חילונים שם בברנג'ה הזאת שמגיעים. מי יבוא ב7:30? אנשים גמרו מנחה ערבית, אכלו, הלכו הביתה. באתי ב7:30, הייתי בטוח שאין אף אחד. רבותיי, היה שם, ישבו, להערכתי, קרוב ל-100 אנשים. ואני רואה את כולם הכי מוזרים בעולם. כאילו אני מההתחלה חושב, כאילו, בוא נראה. בוא נראה כמה זמן זה יתפס. בוא נראה, אני צריך לדבר 5 דקות. מתי דיברתי? שעה? מאופנתי. אם הייתי מדבר עוד שעה, היו יושבים. אתם לא מבינים על איזה צימאון מדובר. הדגשתי בפניהם את המציאות של השקר, מה שקורה ברחובות. השקר של הממשלה, של הפוליטיקה, של כל השקרנים. היום מי שיותר שקרן יותר מצליח. שקד שקרנית. בנט, זה שר הפנים של השקרנים. הוא נותן את החותמת של השקרנים. משקרים ומשקרים ומשקרים ועובדים על העם. וגזירות כלכליות מטורפות בשם דאגה לעם. אנחנו נביא את התקציב הכי טוב, הכי ש... אנחנו ממש בדאגה לעם. צוחק עלינו. גם היטלר דאג לנו. דואגים לנו, השאלה למה? לתגן אותנו, לסגור אותנו בתוך קופסאות, אני לא יודע מה זה נקרא דאגה, כל אחד, אחד אומר, אני מאוד דואג לדאג הזה, אני דואג לו מאוד שיהיה על המנגל שלי עוד היום, מאוד דואג לו,
הדג אומר, תעשה טובה, אל תדאג לי, ואם אתה יכול, תשכח שאני קיים. אתם מבינים על מה אני מדבר? שקר! וזה כל כך גס, זה כל כך בולט, זה כבר לא שקר כזה, אתה יודע, שמחליקים. זה כבר ברש גלה, שקר במצח נחושה, בלי, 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 להניד עפעף. פשוט נורא והיום. לקחת תורה ולעשות את השיא השקר. לקחת לעשות הלכות ללעג וכלס. להרוס את מערך הכשרות, להרוס כל דבר שבקדושה, לקחת ולהרוס אותו בידיים. מה שקר יותר גדול מזה? פשוט נורא והיום. ואנשים שומעים אמת, וזה מדגדג להם. אני אומר להם, חברים, חברים, תקשיבו היטב, אתם מסתכלים עליי פה, אולי אני נראה לכם מוזר, שחור לבן, פינגווין. על מה שונאים אותי? ספרו לי, הנה אני לידכם פה, אתם רואים, אני מדבר, אני לא נושך, אני אפילו אהוב. איך שנכנסתי, אבא של ניר בא אליי, כמה חיכיתי לראות אותך. ניר היה מעריץ אותך. אשתו אומרת לי, אתה הרב של ניר, כל החיים הוא אמר, הרב שלי זה רק הרב זהר, אתה הדרכת אותו, איזה יפה עשית אותו, איזה איש. אני עשיתי אותו. אני לא יודע לעשות כלום. אני בסך הכל מגיש את מה שהתורה מגישה, אני לא יודע לעשות כלום. אני יודע לעשות משהו בחיים שלי? מה אני יודע בחיים שלי? נער אנוכי, ולא ידעתי לדבר כי נער אנוכי, אני לא יודע כלום. כל החבורה הזאת שהיו נמצאים איתי, איזה בתים בנו, איזה מטורפים הם היו, איזה עבריינים, איזה משוגעים על כל המוח. כמה חבר'ה שמסתובבים סביבי, רבותיי, זה אלפים, שההורים שלהם בהתחלה כעסו עליי, מה עשית לבן שלי? עשית אותו דוס, והיום הם עוזרים לי, הרב, אתה, וואי, וואי, חיצלת את הבן שלהם. כי אמת, רק מרוויחים ממנה. הרחוב בנוי ומבוסס על שקר. אתם יודעים, חז"ל אומרים שאפילו הגנבים, בחבורה שלהם חייבים אמת. אתם יודעים, בחבורות של הפשע, אוי ואבוי למי שיתפס על שקר. אבל אתם זה שקר. לקחת ריבית מהאנשים זה שקר. לקחת 100, למה אתה לוקח 200? נתת 100, לוקח 200. ריבית קצוצה וקציצות ואורז ותוספות, אל תשאל. לאן אתה מגיע? אחר כך קוצצים אותך גם. הכל קצוץ. כבד קצוץ, הכל קצוץ בסוף. מבינים על מה אני מדבר? הם גונבים. איזה דבר בעולם יש יותר משקר מלגנוב? פרוטקשן. זה לא שקר. שלום. שלום. פתאום אני רציני. אתה יודע שמהיום אנחנו שותפים. מה? מי הבאת השותף שלי? או, כנראה לא הבנת. אני שומר לך על המקום. אני לא צריך שומרים. טוב, תראה, אם מחר יישרף, אל תבוא בטענות, כי אני לא שמרתי. למילים אחרות, אני הולך לשרוף לך את המקום. חברות בנייה, רבותיי, באים אליהם, אומרים להם, שמע, אנחנו שומרים לשטח. לא רוצים? שברו להם מנופים שעולים מיליונים, גנבו להם דברים, פירקו להם, הם משלמים. משלמים. כל מקום שאתם רואים, אתר בנייה, דו לכם, יש שם פרוטקשן. ומי זה מנוהל על זה? אחד עם עניבה, מסודה. היי, נהי, אחי. מי רוצה להיות האח שלך בכלל? זה כמו שיעקב לא רצה שהאח שלו יקראו לו עשיו. מי זה את האח שלך? והוא מדבר איתך בשיא הפשטות, וזה העסק שלי, יש לי העסק. איזה העסק? שאני עושה עם אנשים רסק. אתם הבנתם איך זה עובד? שיא השקר! אני רוצה לראות גבר אחד. בתוך הג'מעה הזאת של העבריינים, שאיז פעם אחת לשקר אותם. רבותיי, בעזרת השם הוא יזכה להיות מבנה יצוק. אומר לך, תשמע, אתה רואה פה בעמוד השלישי? הוא זוכה להחזיק את כל הבניין. יצקו אותו בפנים. אתם יודעים כמה אנשים לא יודעים אדם איפה? יצקו אותם, העלימו אותם. הם היו אוכל לדגים, אל תשאלו מה לא. שיא השקר רוצים אמת. כי הם יודעים שאם יהיה ביניהם שקר, אז גם השקר שלהם יתפרק. אפילו השקר עומד על אמת. רבותיי, בלי, אתם יודעים, המדרש אומר שכשנוח נכנס לתיבה, כולם היו צריכים להיכנס לתיבה, כולם נכנסים. אומר המדרש, כולם נכנסו, אפילו שדים. אבל מי שרוצה להיכנס לתיבה, אומר המדרש, היה חייב להביא בן זוג. בלי זוג לא נכנסים. רק שניים באים לנחל לתיבה. בא השקר ואומר לנוח, אני רוצה להיכנס. מי הבן זוג שלך? מי ילך איתי? זה נרמלי? שקר, מי יבוא איתי? אז שיהיה בחוץ. מה בחוץ? איך אני יכול? שיהיה בחוץ. הלכה השקר לחפש לבן זוג. התקשרה למדור של שידוכים.
סידרו לה את בנט. את מי סידרו לה? חיפשה לזה, לזה. בסוף, השקר פגשה את פחתה. מי זה פחתה? פחתה זה מלאך ממונה לגרום לאדם נזקים. פחתה, להפחית לו את הממון. איפה שהוא נמצא, בר מינן, הפך מברכה. הכל נעלם. יהיה לו מיליונים, הכל נעלם. וואלה, לא יודע איפה הכסף. פחתה לקחה. אמר, השקר אל הפחתה, תתחתני איתי. תפענו וודשק, מי התחתן איתך? על מה? יש לך נדוניה? מה תביא לי? נדוניה. מה אני אביא לך? את יודעת מה? מילה שלי. מילה שלי. מילה של השקר. אבל עומד בהבטחה, אפילו השקרן הזה. מילה שלי, מהיום, כל עסקה שתהיה בשקר, שלך. כנסי פנימה. אני איתך. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדעת משה וישראל. נכנסו השקר והפחתה, אמרו לך, נו, הבאת בן זוג? תכיר את אשתי. וואו, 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 בר מינן. כנסי, כנסי, אבל לא לידי, תעברי שם. למה? מי שלוקח, אומר המדרש, מאותו יום, כל דבר שלוקח בשקר, פחתה נכנס בפנים. הרווחת בשקר, שיקרת, מה אתה עושה, אתה גונב? שיקרת. פעם היה תוכנית בטלוויזיה, סיפרו לי, יצאת צדיק, אני לא יודע אם עד היום זה קיים. אז היו שולחים אנשים לראות עם מצלמות, איזה פדיחות, איזה פדיחות, אמרו לי, הרב, אתה לא מאמין, דברים עשויים, אנשים יוצאים לפעמים צדיק, ולפעמים מה זה לא... לא צדיק, רשע מרושע. רק נתקו חוט במכונת כביסה, בואו נראה מה הוא יגיד. גברת, הטיימר הלך, הכרטיס הלך, המנוע הלך, רק את עוד מעט, תלכי גם. רק זה נשאר. תראי, אני יכול לעשות לך מחיר, בבקשה את מבוגרת, עליי, אני אחליף את הכל, שלא יעלה ערך הקר, אני אתחשב. חוט מנותק. סיפרתי לכם פעם, רבותיי, חבר שלי סיפר לי, דבר איתך, זה היה לפני 30 שנה, היה לו מכונית סיטרואן, צרפתית. הוא נסע לצפון עם החבר שלו, באמצע דרך הם נתקעים, האוטו נוסע רק על הילוך ראשון, או גיר אוטומט, רק הילוך ראשון. נכנסים למוסך, תקועים בטבריה, באיזה חור שם בצפון, נכנסים למוסך, הוא אומר להם, חבר'ה, הלך פה גיר, זה פה 3,000-4,000 שקל. מה נעשה? וזה, חבר'ה, אתם לא יודעים, תסעו. חבר שלו אומר לו, מה, אתה טמבל? בוא ננח אותך, ונראה, אולי מישהו אחר יגיד, צריך זול, אולי. הלכו לשני, הלכו לשלישי, הגיעו לאחד, הוא בודק. מי אמר לכם שהלך גיר? לא הלך כלום. אמר להם, אתם לא מבינים, בסיטרואן הגיר עובד חשמלי. הלך פה פיוז, שנייה, טק, סע. אומר לו, כמה עולה? אומר לו, פיוז, כלום, סע. 4,000 וחינם. מצא את ההבדלים. הוא היה הולך, חוזר, הוא מחליף לו פיוז. אלא אח שלי, קראתי את הידיים על האוטו שלך. קראתי את הידיים. אתה יודע, שוצאתי את הפיוז, יצא לי הנשמה. רוצים לחיות משקר. פחתה לוקחת את הכל. אז מה לא משקר? מה חשבת? שבגלל שתשקר תרוויח? שטויות. לא רק שלא תרוויח, בא זה וקילה ממונו של זה. לא רק שלא תרוויח. כשמגיע הפחתה, היא לא אומרת, טוב, מה שבא בשקר ילך. היא רואה חבילה. יא, יש פה הרבה. בוא נעשה לו מעשרות. אולי חומש כמו אגרה? אולי ניקח לו חצי? אולי נראה לי הכל דווקא. חבר'ה, כשנכנס תפוח רקוב, ומישהו קמצן אומר, אני לא אוציא אותו. אל תוציא אותו, טיפש, תשאיר אותו שם. במקום שאחד תפוח אחד רקוב, כל הדוכן שלך יתרקב. תוציא אותו מהר. אני השם שונא גזל בעולה. עולה זה שיא האמת, שיא ההתקרבות לבורא. עולה, אומר, אומרת עולה, מה בא לעשות? דורון למלך, קרבה. שקר, דבר שקר תרחק. איך זה ילך ביחד? אתה מביא לי חיבור לבורא עם ריחוק מהבורא. לך הביתה! מה אתה מביא לי? אתה מביא לי משהו פרדוקס. קירוב וריחוק? לא ילך ביחד. מי שרוצה להצליח בחיים שלו, לא משנה מי אתה, מה אתה, במה אתה עוסק, לא משנה כל הטיעונים שיהיו לך בעולם ותירוצים, שמה, אני חייב, פעמים שקר. תקשיב לי טוב.
מדבר שקר, תרחק. שתי משמעויות. אחד, תתרחק אתה, שתיים, תדע לך, אתה מתרחק מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מקור השפע, מקור הטוב. התרחקת ממנו, התרחקת מהטוב. אל תשקר. במידה, במשקל ובמסורה. אנשים מוכרים דברים בחנות. אתה הולך לעשות משקל. מה? שקילה. מכל אחד הוא יגנוב רק 10 גרם. הוא לא ירגיש. אבל בסופו של יום הוא חסך קילו, 2, 3, 10, בחודש זה מסתכל בשנה, וואו. אז הוא אומר, תשמע, הוא מרגיש 10 גרם. רבותיי, הגמרא אומרת שהלבון משקלות בעמלק. זה דבר נורא והיום. החפץ חיים עליו בשלום. תקשיבו טוב, רבי ישראל מאיר הכהן מרדין, תקשיבו רבותיי מה זה יראת שמיים ומה זה דובר אמת. הוא היה מוכר בחנות, הוא פתח חנות כשיהיה לו מה לאכול, הוא היה מוכר בחנות, והוא היה נותן תמיד לאנשים עוד גרמים נוספים, כדי שלא יהיה חלילה אולי משהו. משהו. יום אחד, מישהו קנה אצלו מלח. מלח! שכח את זה בחנות, והוא לא יודע מה לעשות. הוא לא יודע את נפשו. כל מי שהיה נכנס, הוא היה נותן לו שקית מלח. אולי זה אתה. אולי זה אתה, אולי זה אתה, אולי זה אתה, אולי זה אתה, אחרי שהוא ראה שהוא הגיע לישורת, שכאילו כולם קיבלו, כל מי שהוא מכיר, הכל, הוא סגר את החנות ואמר, אני לא מוכן לעבוד פה, אם יש פה אפילו פיפס הכי קטן שאולי אני אקשל במשהו, לא רוצה, הוא סגר את החנות. דרך חפץ חיים. מאידך אתה יכול לראות אנשים גונבים וגונבים, בשעת נפש. ברגיל, יעני, בשנייה שנייה, ביום יום, איך קוראים לזה חבר'ה? באלן אלן, כן, הוא גונב. מה קרה לך עכשיו? אתה יכול לחיות היום, אתה לא גונב. פעם מישהו אמר לי את זה. בוא הנה, היום אתה לא מרוויח, אתה לא גונב, אין מה לעשות. השאלה הזאת מכריחה אותך לגנוב. אסור לגנוב. אין שום תירוץ לזה. אסור לשקר. גניבה זה השקר הכי גדול שיכול להיות על יד המוז. זה לא שלך, אז מה זה עושה אצלך? זה שלו. איך תיגע בדבר ללא רשות? הרי זה לא שלך. הרי זה לא שלך. הגמרא מספרת במסכת בבא מציע, בטח כולם מכירים את הסיפור הזה עם רב נחמן, שנגנב לו כוס של כסף. רב נחמן יגנב לקסה דה קספה. מאושפיז יחנה. נגנב שם כוס כסף מהבעל הבית של האושפיזה, של בית המלון. מי זה גנב? מי זה גנב? אמר רב נחמן, אני אסתכל. הוא הסתכל וראה אחד מהבחורים מנגב ידיים בבגד של חבר שלו. אמר להם, קחו אותו, תנו לו מכות עד שיודה. אמר לו, מה יודה? מי אמר לך שזה הוא? אמר, אם הוא מסוגל לגעת בחפץ של חבר שלו לא רשות לנגב, זה הגנב. נתנו לו צ'פחה, אני אחזיר לכם. דויק. אין פספוס. אתה נוגע במשהו קטן, נגעת, נסעת. מי שגונב מסטיק, אחרי זה גונב ארטיק. אחרי שגנב ארטיק, הוא כבר גונב דברים יותר גדולים, וכסף, וזהב, ומכוניות, ואל תשאל. יש אנשים שאצלם זה מחלה, זה קוראים לזה קלפטומניה. הוא אפילו לא יצטרך, הוא לא צריך את זה. גנבתי. וואו, איזה כיף. הוא לא שם לב. טיפש, הוא שם לב, טמבל. עין רואה ואוזן שומעת, דוחה מעשר, המסים פה נכתבים, יש מצלמות פה. יש מצלמות. אתם יודעים, אני נסעתי בתל אביב. אני לא הייתי בתל אביב שנים. אני נסעתי לתל אביב, אתם יודעים, אני לא מדבר על תל אביב רבתי. אני מדבר פה, בשכונת התקווה. אתם יודעים, אתה בא דרך סמת מסובים, פונה ימינה. אני לא הייתי שם שנים, לא שמתי לב. שנה שעברה בחנוכה. לא שמתי לב שזה נתיבים ציבוריים, אני נוסע. לא שמתי לב. אני אומר לכם, עד היום אני לא מאמין שזה קרה. אני פותח את התיבה, דור, אני רואה, ניתצת, שילמת. אני, מה ניתצתי, ריבונו של עולם? ניתצת, נסעת בנתיבים ציבוריים, שילמת. שלחו לי קנס 500 שקל. יש מצלמות על הכביש, והעירייה עושה מזה אחלה כסף. הם אבסוטים על כל אחד שנכנס. אני אומר, או, אשריך, שזיקית את העירייה בעוד 500. שמחים. שנייה אחת לא שמת לבח שלי, נכנסת לנתיב ציבורי, 500 שקל. אני רואה בתמונה את האוטו שלי, ואני רואה את המספר, מדויק! רואים את הכביש עם הריבועים הכתומים. אם ברצונך לבקש שנוותר לך, קשקוש בלבוש, אף אחד שלא ינסה, חבל לך על הזמן.
אז תשלח לנו, שלחתי. מה כתבתי להם? חבר'ה, שנים לא הייתי בתל אביב. אני בן אדם שאין לי עבירת תנועה אחת. ואם תגלו שיש לי, בחיים, יש לי 30 שנה ראשון, 35 שנה ראשון, בחיים אין לי עבירת תנועה אחת. אפילו לא חנייה במקום אסור. אין לי דבר כזה, אני בחיים לא עושה דברים כאלה. אני יחנה קילומטר וילך ברגל, בחיים אנחנו בשנייה איפה שעשו. תבדקו אותי, מצאתם? תנו לי כנס. לא, שחררו אותי. חכה חודש, חודשיים, שלוש, שמונה חודשים! בקשתך בטיפול, שלחו לי, בקשתך בטיפול, בקשתך בטיפול. בסוף, וזה עוד לפני שראו שיש לי זקן, זה רק בכתיבה, הוא לא יודע מי זה. שלחו לי, בקשתך נדחתה, נא לשלם. מעניין את הסבתא שלהם, אדוני, זה כסף לפה. אבל אני רוצה להגיד מזה, רבותיי. לא שמת לב, אבל למעלה יושבות מצלמות. היום חניות של שחור, אדום לבן. שנייה אחת בבני ברק, תדעו לכם, בני ברק מפוצצת במצלמות. שנייה אחת חנית, כנס. טק, טוק. היום מצלמות זה שיטה אלופה להכניס כסף. הרי, אם פה יודעים לצלם, רבותיי, אתם יודעים מה הולך שם למעלה? איזה תמונות. אח שלי, אתה ממש לא פוטוגני שם. ממש לא. לא כדאי. פה נשמור את עצמנו. רבותיי, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו שאנחנו, הוא אוהב אותנו בכל מקרה, בכל מצב. אבל הקדוש ברוך הוא לא אוהב שקר. נלמד מיעקב אבינו, שלא היה דיבר אמת מתי שהיה נוח לו, אלא גם מתי שזה היה נגדו. הוא הודע על האמת. הוא נשאר איתה עד הסוף. גם עם מישהו שניסה להזיק לו. אתה שקרן? אבל אני אמת. ועל זה יעקב אבינו נשען בשבוע הבא, בפרשה הבאה. איי, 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 עם לבן גרתי ותרייג מצוות שאמרתי. רבותיי, מי ששומר על אמת, כל התרייג ביד שלו. כמו שסיפרתי לכם את המדרש. אבא ציווה את הבן שלו רק הדבר אחד. אל תשקר! אומר, המדרש לכל המצוות הוא הגיע. וברח מכל העבירות. תרייג מצוות שאמרתי, הייתי על חותם אמת כל הזמן. בתוך הבית של השקרן הגדול הוא יוצא. ברור העולם יזכה אותנו. לנהוג ולשמור תמיד על מידת האמת. להתרחק מהשקר. נזכה להיות עבדים נאמנים לקדוש ברוך הוא. נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו.